הסדנה הזאת של 3 ימים תהיה גם לואיז היי, גם המנהיגות שאני לומדת, זה להסתכל יותר עמוק, לעשות את הקפיצה הקוונטית, להגשים חלומות, כן. וגם את ההרפיות, מדיטציות, שזה עמוקות, עמוקות, עמוקות. וואו. ואני בעזרת השם מביאה את זה הרבה יותר ככה בנוי, ואני בניתי ממש תוכנית מדהימה, עם המון המון הפתעות על הדרך. אני בטוחה, כי את בן אדם מפנק. ואני מזמינה באמת נשים שרוצות לגדול, רוצות להגשים את החלומות שלהם, רוצות להתפתח, רוצות לשדרג את איכות החיים, לאו דווקא זוגית, גם מנטלית, גם רגשית, גם כלכלית, גם זוגית, גם חברתית. מוזמנות אליי, בעזרת השם זה קורה במלון גני ירושלים, בשמיני לשני עד העשירי לשני, כ"א עד כ"ג בשבט, זה ממש עוד חודש. נכון. ואני ממש מתרגשת, כבר החלה ההרשמה, ואתן מוזמנות להתקשר, ליצור איתי קשר, לקבל קצת יותר פרטים, באהבה בשמחה. מדהים.